היי, אני אורי רונן, אני מוזיקאי, כותב, יוצר, מלחין ומופיע. המוזיקה שלי בסגנון אינדי, פולק. אני מושפע מאומנים מה-60s כמו בוב דילן והביטלס, וגם מצנת האינדי של היום אני אוהב לשמוע את אסף אבידן, גבע אלון, דה אנג'לסי. לפני שנה התחלתי לימודים בדרום במכללת ספיר, והייתי צריך למצוא שם סידור למגורים, אז מפה לשם התחלתי לגור עם סקנה. מהר מאוד הבנתי שהפער הבין-דורי בינינו לא כל כך מסתדר. היא הרביצה לי בלילות, הכילה אותי כנגד רצוני, שמה לי תפוח בתוך הפה. זה היה נורא. סתם, אני צוחק. פשוט לא הסתדרנו, אז הייתי צריך למצוא מקום אחר להיות בו. ואז הגיע ירדן, שהצילה אותי מידי הזקנה ונתנה לי לגור איתה בדירה. העברנו הרבה זמן ביחד, אכלנו מלא בראוניז, היה לנו ממש כיף. ולאט לאט התחלתי להרגיש כלפיה משהו, אבל לא כל כך ידעתי מה זה, אז התחלתי לכתוב על זה שיר. I have a friend, her name is Yaden. She gets high every now and then. לא סיפרתי להרבה אנשים על השיר הזה, זה היה מעין הסוד הכמוס שלי. ולפני כמה חודשים הייתה לי הופעה במכללה, והחלטתי שאולי יגיע הרגע, אז ככה קיבלתי ביצים, ופשוט הופעתי עם השיר הזה בפעם הראשונה מול כל המכללה בעצם. Where did she go? She doesn't know. Probably searching for the key to a door. Maybe she just forgot it. עד עכשיו הדרך שלי במוזיקה היא מאוד עצמאית. למזלי יש לי חברים שמלווים, תומכים ועוזרים בעשייה שלי. כי להיות סטודנט ומוזיקאי היום זה משהו לא פשוט בכלל. לכן גם להוציא סינגל זה מורכב ודורש מימון ועזרה. ובגלל זה אני פונה אליכם, חברים, שתבואו, תציצו בעמוד אדסטארט שלי ותתרמו ותהיו חלק מהעשייה והיצירה הזאת. תודה רבה.